12 שנים חלפו מאז האירוע הנורא שעברנו, ואחד הדברים שהשאירו אצלי רושם מאותו אירוע זה דווקא החיבור שהיה בכל עם ישראל, חילונים, דתיים, חרדים, מכל הקצוות. אפילו בגרשי הכדורגל, כל כך רחוקים מבית המדרש, נערים שעוסקים בתורה, אז באותו, כששיחקו אז הם עמדו דקה דומיה. אנחנו קיבלנו מכתבים מסאטמר. מה סאטמר קשור למרכז הרב? קיבלנו מכתבים מטורי קארטה. כל עם ישראל בייס הרגישו שייכים לנערים האלה. ועכשיו, שחלפו 12 שנים, עכשיו מחזיר אותנו 12 שבטי ישראל, וראוי קצת לדבר על 12 שבטי ישראל. מה הם מייצגים? אנחנו עובדים כל יום, אנחנו עובדים בקריאת שמע. שמע ישראל, השם אחד, וברוך השם כל כך כל עולם ועד. שני הפסוקים הללו בעצם מייצגים את הקדוש ברוך הוא בעולם. האחדות האלוקית. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה לא אחד מתוך שם, מתוך מספר, אלא יש אחדות אחת. יש הרבה פעמים פירושים לזה, אם אני אדבר ככה. ואחרי זה, יש את הפסוקים אחרים, שאחרי זה הם מדברים על הגילוי האלוקי. ברוך השם, כבוד מלכותו לעולם ועד. יש ייחוד עליון, אחדות אחת, כולל את הכל, ויש השם שמגלה בשמות, ברוך השם, כבוד מלכותו, שלום מלכות, לעולם ועד. אז אם כן, זה הדבר הכי אסיף, כמתי, היחס שלנו לבורא. אפשר לחשוב שלא שייך לעשות אישי השוואה שבין העניין האלוקי הגדול הזה לבין משהו פה בעולם. אז אני רוצה להכיר לכם מליקוטי מוהר"ן, שבכל זאת יש אישי השוואה. מה זה לא רק ליקוטי מוהר"ן? אומר הרב ככה, כשאדם מקבל עליו עול מלכות שמיים, באלו הפסוקים, שכולל את נשמתו בשניים עשר שבטייה. למה? כי שני הפסוקים הללו יש 12 תיבות, שמע ישראל, השם וכן, השם אחד זה שש ועוד, ברוך השם כל מחותו לעולם ועד. צריך לכלול את עצמו ב-12 שבטי ישראל. כי בשני פסוקים אלו יש 12 תיבות, נגד 12 שבטייה, כי זה הקבלה, העניין האלוקי הגדול, הוא מקביל להופעה האלוקית של ישראל בעולם. הוא מוסיף רבי נחמן, ו-49 אותיות, כנגד 49 אותיות שבשמות שבטיה. תסתכלו את מספר האותיות של שבטיה, תראו שזה 49. זה מדויק ולא מדויק. כי זה לא לגמרי מדויק שיש 49 אותיות, אבל זה כן מדויק שיש 49 אותיות. אז אני צריך להסביר את עצמי. וכן, בפרשת תצווה, אני לא יודעת איך נקרא את זה, שיש פסוק שמדבר על שני אבני השוהם שמצאים את כתפי אהרון. כך כתוב. ולקחת את שתי אבני שוהם, פיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת. אז אם כן אגב, אם כאן אנחנו מתחילים להתחבר לשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שזה השש הראשונות, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השני כתולדותם. מה זה כתולדותם? אומר רש"י, כתולדותם בסדר שנולדו. ששת הרבנים הראשונים הם ראובן, שמעון, לוי, יהודה, דן ונפתלי, הלחת, זה הסדר של ההולדה שלהם. ועל השנייה, גד, אשר, יששכר, זבולון, יוסף ובנימין, וכאן מוסיף רש"י, מעלה, שכן הוא כתוב במקום תולדתו, כפאי אותיות בכל, כפאי יוסף ובנימין, כפאי אותיות בכל אחת ואחת. מה בעצם רש"י אומר? על כתפי אהרון, כבר אין לנו פה 25 אותיות ו-24 אותיות, כמו בשמע ישראל, שמע ישראל, שם הקדוש ברוך הוא, 25 אותיות, וברוך השם כל מלכותו לעולם ועד 24 אותיות, והרבה פעמים באמת שמות בני ישראל זה 49 אותיות, אבל בנימין, כשהוא נולד, נכתב בתורה בשני יהודים, ואז הסך הכל של המספר האותיות זה 50. כן, לכאורה פה אני טטה. דווקא בבית המקדש, האיחוד הגדול הזה, של הקדוש ברוך הוא, בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ברוך השם כבר מלכותו לעולם ועד. פה כאילו, הוא לא אותו דבר. אז אין הקבלה מוחלטת. אבל הזוהר
בפרשת בית חנה, הוא מתייחס לדבר הזה של 49 אותיות ו-50 אותיות, וכך הוא אומר. הוא מקביל גם כן את ישראל לריבונו של עולם גם מבחינת ה-50 אותיות. ובואו נראה את זה. אומר את זוהר ככה. גליף ועד קין משה, כפאי עטוון ורזה דפסוקה ויחודה. כן, משה התקין 25 אותיות, בסוד הזה של הפסוק שעוסק ביחוד השם, 25 אותיות, שמע ישראל השם אלוקינו כן, השם אחד. נכתיב שמע ישראל השם אלוקינו כן, השם אחד. ואינו כפאי עטוון גליפין, מחריקים ברזה דלילה, זה הרזה העליון, יחוד עליון, 25 אותיות. יעקב בא להתקנה לתתה, יעקב בא לתקה פה למטה, יחוד, יחס בין מה שחוד עליון לבין איך זה מתבטא פה אצלנו, שמות השם. ברזה דייחודה, גם ברזה דייחודה. ועדקין בכף דלת עטוון, אז הוא התקין 24 אותיות. ואינון ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה היחוד התחתון. אי אפשר להגיע לחוד העליון, אז יש לנו גילוי אלוקי כזה, 24 אותיות. ולא אשלים לחפאי עטוון. למה? שהוא מסביר, זה לא מצב טוב. צריך להיות אחרת, למה? הוא אומר כך. בגין דעד לא יתקן משכנה, כל עוד לא יבנה בית המקדש, כיוון יתקן משכנה, וישתלם מילה דעה ונפיק מיני, כד ישתלם, לא מליל אלא בחפאי אותיות. הוא אומר שבזמן שנבנה בית המקדש, הכל הושלם. המציאות התחתית הזאת היא מזוהה לחלוטין עם המציאות העליונה האלוקית. להחזה דעה ישתלם, דעה ישתלם הכל, אין 25 מ-24. אז מה להגיד כשנוגיד שמה ישראל, השם לא כן השם אחד, שזה 25 אותיות, איזה מילים נגיד אחרי זה? אז אומר הזוהר, דה כגב נדלילה, בדיוק כמו למעלה, דכתיב, וידבר השם אליו מאוהל מועד למור, הכפאיות עטוון. נגיד 25 אותיות שהדיבור האלוקי המתגלה אלינו בצורה ברורה ויש תהיה זהות מוחלטת בין הגילוי האלוקי העליון לבין הגילוי פה מתחת. והנה מצאנו עכשיו שיש הקבלה בין האלוקות העליונה לבין גילויה פה מתחת. מצב הרגיל זה 25 ו-24, זה 49. וזה המצב הרגיל של ישראל בעולם, שלהם 49 אותיות. אבל כשבני בית המקדש והכהן הגדול יצטרך ללכת עם בגדי הכהונה שלו, אז בשני אבני השם הללו זה ייכתב ב-25 אותיות ו-25 אותיות. יש הזדהות מוחלטת בין מצב העליון, הגילוי העליון, לבין הגילוי היותר נמוך. לא יהיה מצב כזה של גילוי יותר נמוך, הכל יהיו גילוי אחד שלם. זה ישראל בעולם. ישראל מגלים את השם. באופן הכי גדול שיכול להיות. האלוקות המתהלכת פה בעולם, זה ישראל. כמו שכתוב בגמרא, סותר לא ראש של ישראל, כי סותר ראש של השכינה. עכשיו, הדברים הללו, נראה לי שמזכירים, מביאים אותנו להבין יותר את הגמרא, מסכת ברכות. כך כתוב בגמרא, מסכת ברכות. אמר רבי אבי בר אבא, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר נשבע השם בימינו ובזרוע עוזו, בימינו זו תורה שנאמר בימינו אשדת לעמו, בזרוע עוזו אלו תפילין שנאמר השם עוז לעמו ייתן, ומניין שהתפילין עוזם בכתיב, בישראל בכתיב, וראו שכל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך. ותנא, רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש. עכשיו אתחיל לסיפור. אבל לרב נחמן אמר יצחק לרב חייא, בר אבין, אני תפילין דמרי עלמא, מה כתיבו, מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא? אמר לו, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? הנה אתם רואים, יש אחדות, כמו שיש קדוש ברוך הוא אחד, יש ישראל נקראים אחד. ומי משתבח קודש אביך ובשבחיו יהודי ישראל, הקדוש ברוך הוא משתבח מה עם ישראל? עד כדי כך, אם דכתיב את השם אמרת היום, והשם אמרך היום. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, חטיבה אחת בעולם, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם. הכל המוחלטת בין הגילוי האלוקי לגילוי של ישראל בעולם. אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם של משמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הנה האלוקות הגדולה. הגילוי, לא הגילוי. קדוש ברוך הוא באחדותו השלמה. ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, שנאמר, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הקבלה. טוב.
עכשיו, הפסוק שהובא פה, זה פסוק פרשת כי תבוא. שאנחנו אמרנו את השם לא... אנחנו אמרנו את השם והוא ימיר אותנו. אז בואו נקרא את הפסוקים האלה. זה נמצא פרשת כי תבוא. אז כך כתוב. היום הזה השם לוקח מצבך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים ושמרת ועשית אותם. לשים לב שהאמרה שאנחנו מאמירים, ממירים את הקדוש ברוך הוא, זה על ידי, זה על ידי שאנחנו בעצמנו מקיימים את התורה במצוות. את המשפטים שמרת ועשית אותם בכל לב ובכל נפשך. את השם אמרת היום לא להיות לך לאלוקים. שומרים את מצוותיו, חוקריו, בכל לבבינו, בכל נפשנו, ולכי בדרכיו, לשמור חוקריו ומצוותיו, משפטיו, לשמוע בקולו. והשם אמרך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך לשמור כל מצוותיו, עוד פעם זה חוזר, לשמור כל מצוותיו. ותהיה עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה לשם ותפארת ולהיותך עם קדוש כאשר לוקחה כאשר דיבר. כן, לכאורה, כשאנחנו מדברים על האמרה הזאת שאנחנו ממירים את הקדוש ואנחנו ממיר אותנו, זה מאוד מחובר לקיום תורה ומצוות. אז מה נעשה עם יהודים זה לא בקיום תורה ומצוות, איך צריך להיות היחס אליהם? רציתי לקרוא לכם מפרש א' ל"ט על הפסוק אל תראוני שאני שחרחורת. אני קיצור נגיד את תחילת המדרש. המדרש בתחילה מדבר על משה רבנו שהסיבה שהוא לא זכה להיכנס לארץ בגלל שהוא אמר שימונה המורים, ככה לא אומרים לעם ישראל, אבל הם מורים, לא אומרים ככה לעם ישראל. אחרי זה הוא מביא המדרש את אליהו הנביא שהוא קינה לכבוד השם ודבר דברים קשים על עם ישראל. אומר לקדוש ברוך הוא, כל הסיפור שאתה מספר לי, הדברים הקשים האלה זה לא התפקיד שלך, זה לא עניינך, אני נכון לדבר זכור על ישראל. לך נמשך לנביא את אלישע לנביא תחתיך. עכשיו אני רוצה להביא סיפור. כן, עכשיו הדברים שאני אמשיך מכאן והלאה זה ריש לקיש ורבי אברהו, לכן אני רוצה להתייחס למה שכתוב פה במדרש. רבי אברהו וריש לקיש וריש לקיש אבו עלילין לחדה מדינתא דקיסרין. רבי אברהו וריש לקיש היו שם, הלכו ליד מדינה אחת שקראת קיסריה. התקופה קיסריה זה היה מצור, מקום הכי נורא והיום, כל התרבות הרומית. אנחנו נכבשנו על ידיהם. ושם הם יצרו פה תרבות קשה מאוד. כל כך לא מתאימה לישראל, כל כך לא שייך לישראל, אבל זה מה שהיה בקיסריה. אז אמר לרבי אברהו לרבי שמעון בן לקיש, מהו כן עלינן למדינתא דחירופיה וגידופיה? מה אנחנו הולכים ליד המקום הזה? כמו מחרפים ומגטפים את השם, זה מאוד קשה, מה אנחנו מחפשים פה בכלל? המשך המדרש. נחת לריש לקיש מן חמרה, מן חמרה, וסף החלה ליעד ופומה. ירד ריש לקיש מן החמורה, סף חול. חול של ארץ ישראל מן הסתם. סף חול ושם בפה של רבי אבר. אמר לי, מה הוא כן? מה הציבור? מה אתה שם לאכול? סך הכל אני מביא, מה אמרתי? אמר לי, הקדוש ברוך הוא רוצה במי שיאמר דיבור על ישראל. על מה אנחנו מדברים? על אנשי קיסריה. גם אז לימד ריש לקיש את רבי אברהו לא מדברים דברים רעים על ישראל. אם אנחנו מדברים דברים רעים על ישראל, אנחנו מדברים... מן הסתם יש פה איזה גם נגיעה בקדוש ברוך הוא. אולי מכאן גרס, אולי הגרה גרס, מי שמדבר דילוקטורי על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא שונא אותם. פה כתוב, לא אוהב, עד כדי כך. טוב, אז אם ככה מתייחסים ליהודים בארץ ישראל, אז אני רוצה לקרוא לכם עוד איזושהי התייחסות של רבי אברהו ליהודים שנמצאים פה בארץ ישראל. במיוחד יהודים שעלו לארץ ישראל ליישב אותו, לגור פה, להיות פה. אחרי הגלות. זו גמרא מסכת קידוש דף ע'. הגמרא מביאה פסוק מנחמיה. ואלה העולים מתל מלח, תל חרשה, כרוב אדון ואמר, ולא יכלו להגיד בית אבותם וזרעם עם ישראל הם. פסוק שאומר דרשן, מה זה? העולים מתל מלח, תל חרשה, כרוב אדון ואמר, ולא ידעו להגיד בית ישראל. מה זה הפסוק הזה? תל מלח, אומרת הגמרא, אלו בני אדם שדומים מעשיהם למעשה סדום שנבחה לתל מלח. קשה, אנשים קשים, מאוד. ככה מגדיר נחמיה את האנשים שעלו. חלק מהם, ממשיך. תל חרשה, זה שקורא אבא ואמו משתקתו. אני אומר לך, זה אבא שלך. ממזר.
ולא יכלו להגיד בית אבותיו עזרם עם ישראל הם, זהו הסופי שנאסף מן השוק. אולי זה גוי? קרוב אדון ואמר, עכשיו צריכים לדרוש המשך הפסוק. אמר רבי אבאו, אמר אדון, שזה הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי, יהיו ישראל לפני חשובים ככרוב, והם שמו עצמם כנמר. וואו, מי עלה? נורא והיום. טוב, אלה עולים, הם צמחה תורה, אבל רציתי שיהיו קרובים. והם עשו עצמם כנמר. אבל אחרי זה יקדם, אבל אחרי זה יקדם, בדרך כלל יקדם. שימו לב, מה יקדם אמר אומר? יקדם אמר, אמר רבי אבאו, אמר אדון, אף על פי ששמו עצמם כנמר, הם חשובים לפני ככרוב. מי שעולה לארץ ישראל ליישב אותה, גם כשהוא מבחינה דתית במצב קטסטרופלי, הוא נחשב אצל הקדוש ברוך הוא ככרוב. חשבתי אולי לומר שהאמירה הראשונה של רבי אבאו, לפני שריש לקיש נתן לו מהחול, שהתאם קצת מהחול השלה, מהחול של ארץ ישראל, ולאחר מכן, האיקה דאמר אומר, הוא הבין, שאף על פי שהם עשו עצמם כנמר, כנמר, הם חשובים לפני ככרוב. ככה צריך להיות היחס לעם ישראל בארצו. יש בהם סגולה אלוקית עליונה. אבל, תרסמתם לרבי ריש לקיש, הוא לא מסוגל שיוציאו מילה קשה על בני ישראל, על עם ישראל, שום פנים ואופן, אפילו הקשים ביותר. אז בואו נראה מה כתוב בגמרא, מסכת יומא דף ט' עמוד ב'. כתוב כך. ריש לקיש אב אינה צחי בירדנה. ריש לקיש אמרה ארץ ישראלי, אין לו בעיה לשחות בירדן. אין לו בעיה לשחות בירדן, הכל בסדר. אתה רבא ברב חנה, גדול עולם. רבא ברב חנה, גדול רבא ברב חנה, גדול עולם. יאב לידי, נו, איזה מין התייחסות, תן לו את היד. מה התגובה של ריש לקיש? אמר לאלוהה, סנינה לאוכו. באלוהים אני שונא אתכם. וואו, ככה ריש לקיש מדבר לגדול עולם. למה הוא מדבר ככה לגדול עולם? הרי הוא לימד אותנו שעשו את מילה על הרשעים. ותראו איך הוא מדבר לרבא ברב חנה. אז הוא מסביר את עצמו. דכתיב עם חומה היא לבנה עליה תירת כסף, ועם דלת היא נצור עליה לוח הרב. אם עשיתם עצמכם כחומה, ועליתם כולכם בימי עזרה, נמשלתם ככסף, שנריקב שולד בו. עכשיו שעליתם כולכם כדלתות, נמשלתם כארז שהרקב שולד בו. למה לא עליתם לארץ ישראל? גדולי עולם, אולי רב הרב חנה מייצג את אותם הם שלא עלו. אז אני שונא אתכם. צריך לעלות לארץ, רק ככה תבוא ישועה יהודי בארץ ישראל, זה קדוש, קדוש עליון. לא עולים לארץ ישראל, שצריך לעלות לארץ ישראל, זה קטסטרוף, אפילו גדולי עולם. טוב, אני אוכיח לכם, שאפילו גדולי עולם. טוב, פה זו דוגמה אחת, בוא נדבר עכשיו על רבי אבאו עכשיו. גמרא מסכת, ברכות נפסמך ג' עמוד א'. הסיפור הקבוע שרבי אבאו מספר. רבי אבאו אב המשתיים, אותו רבי אבאו שלמד כמה תורה, משהו מריש לקיש, מה הסיפור שלו, הוא לא מספר. כשירד חנינה בן אחי רבי יהושע לגולה, אני לא יודע מי זאת רבי חנינה, האם זאת רבי חנינה מסכת כתובות, קי"ד עמוד א', שהוא אמר שמי שמתחתן עם יהודיה בחוץ לארץ, אז הוא נחשב את גויה, לא יודע אם זה זה. אבל בכל אופן רבי חנינה שפה בדף סמך ג' מסכת ברכות, ירד לגולה. והוא היה גדול הדור אמיתי. אבל מה לעשות? היישוב ידלדל, יורדים לגולה. כשירד חנינה בן אחי רבי יהושע לגולה, היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ על הארץ. בגמרא המסכת סנהדרין, בירושלמי גם, בירושלמי כתוב רק בית ישראל עושים את זה, אבל המסכת סנהדרין כתוב ביהודה, לא משנה, המקום של עיבור שנים וקדוש חודשים זה בארץ ישראל. אומנם מצאנו את החפירים בהמשך, רבי עקיבא עיבר בחוץ לארץ, יש לזה עניין, שגדול הדור צריך לעשות את זה, אבל לכתחילה צריך לעשות את זה בארץ ישראל. שיגרו אחריו פני תלמידי חכמים, רבי יוסף בן קיפר ובן בנו של זכריה בן קבוטל, שיפסיק לעשות את זה, יפסיק להגיע שם לקדש חודשים חוץ לארץ.
כיוון שראה אותם, אמר להם, למה באתם? למה באתם לך לגולה? אמרו לו, ללמוד תורה, באנו. הכריז עליהם, אנשים הללו גדולי הדור הם. ואבותיהם שימשו בבית המקדש, כאותה שרים מסכת יומה, זכריה בן קבוטל, אומר, הרבה פעמים קראתי לפניו בספר דניאל, לפני הכהן הגדול, היה קורא לספר דניאל שלא ירדם במשך הלילה. התחילו מטמא ומטהרים. הוא מטמא נגיד, אולי טומאה וטהרה כמו שנהג פעם, אולי אישה לבעלה. הוא מטמא, נגיד, מולך על אישה, הוא מטמא אותה מגדול הדור, רבי חנינא, ומטהרים בה, בסדר, מותרת לבעלך. ממשיך. הוא עושה הרבה מתירים. בשר לא קשה, והם מתירים. תאכלו, למה לא? תאכלו. זה בסדר, זה קשה. הכריז עליהם אנשים הללו של שוון, של טאווהם. זה לא רע מה שאתם עושים, בחוץ טוב. איך אתם מתירים דבר עשו? אמרו לו, רבא, אני תביא את החול, לסתור. כבר יש לנו עמדה פה. שומעים לנו, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. הם רואים שיש לנו מה לומר. יש לנו נימוקים, אנחנו יכולים להוכיח את מה שאנחנו אומרים. אבל זה שקר. אמר להם, מפני מה אני מטמא ואתם מטהרים, אני אוסר ואתם מתירים. אמרו לו, מפני שאתה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. זהו, מרכז התורה היא פה, פה יוצאת התורה. מפה קובעים את הזמנים, ישראל וקשים לזמנים. הוא שנה מחוץ לארץ, כמו שאמרתי לך, זה עניין מאוד מהותי בהוויה הישראלית, התורנית, היהודית. אתה לא יכול לעשות זה בחוץ לארץ, כל עוד יש שוברת ישראל. אמר להם, הלא, עקיבא בן יוסף, המעבר שני וקובע חודשים בחוץ לארץ, סוף מסכת יבמות, משנה אחרונה. אמרו לו, הלך רבי עקיבא שלא הניח כמותו בארץ ישראל. אמר להם, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. מה אתה רואה? גם הנח, אני גדול אדום, מה אתם רוצים? זה תפקיד של גדול אדום, כמו שכתוב מסכת ראש השנה. אב בדין אומר, מקודש, מקודש, זה דין ואב בדין, גדול אדום. אמרו לו, גדאי שהנחת, נעשו תיישים, בעלי קרניים. והם שגלונו אצלך, לנגח בך. וכן אמרו לו, אמרו לנו, לכו, ואמרו לו בשמנו, אם שומע מוטב, ואם לאו יהיה בנידוי. ואמרו לו, ואמרו לכן שבגולה, אם שומעים מוטב, ואם לאו יעלו להר, אחיה יבנה מזבח, חנניה לנגן בכינור, ויכפרו כולם ויאמרו אליהם חלק באלוהי ישראל. אלוהי ישראל זה פה, שם. אין חלק באלוהי ישראל, פה זה נמצא אלוהי ישראל. מיד דעו כל העם בחייה. אמרו חס ושלום, יש לנו חלק באלוהי ישראל, שואלת הגמרא. וכל כך למה משום שנאמר, כי מציון תצא תורה ודבר השם בו שלם, זה מהותי. שמפה יוצא תורה ודבר השם, זה מהותי, זה לא במקרה יש כאן כמה גדולים. שואת הגמרא, בישלמה הוא מתאר והם מתאמין, נכון, אמר, טוב, שחמין. אלא הוא מתאמה והם מתארים, איך יעבל? ואתה נחכב שתימה לחברו רשע לתאר, עשה לחברו רשע להתיר, כסר וכי איכה ולא נגרו בטרף. קורא קצת מעדנת את זה. אבל כדי שלא יגרו בטרף, אם נגרים אחריו, ממילא התורה הופכת להיות תורה של חוץ לארץ שהיא בכלל לא תורה. אני נותן לכם חוקים ומשפטים לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שם לרשתה. התורה החוזרת על זה בספר דברי כמה וכמה פעמים. החוקים ומשפטים מקומם פה ולא שם. ואם הם כמה יהודים יעברו עבירות, בשביל הסיבה הגדולה הזאת, שלא להפוך את מרכז התורה בחוץ לארץ, זה בסדר גמור. טוב, יצא לנו שבאמת הקדושה הגדולה היא פה בארץ ישראל. והקבלה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא היא פה בארץ ישראל, ובזוהר אומר את זה. אבל מה שאנחנו רואים זה פסוק בשמואל ב' מי כי עמך ישראל גוי אחד בארץ. אומר הזוהר ככה, שבארץ יקרה אחד, חוץ לארץ הוא יקרה אחד. ולכאורה הקדוש ברוך הוא אלוקות מוחלטת בכל המקומות כולם, נכון? אז בואו נקרא את הזוהר הזה. אלא בירושלים דלתתה יקרון ישראל אחד, מנהלה נכתיב גוי אחד בארץ. ודאי, בארץ הם גוי אחד. עימה יקרון אחד. ולא אינו מחיודאי, אם לא פה, הם לא נקראים אחד. דאר ביקה עמך ישראל גוי אחד
אני קורא אחד סגיר, למה כתוב אחד בארץ? אבל לא יקרו נאחד אלא בארץ. חולה. טוב, אז ראינו באמת, הלוקות מתגלה בעליונותה על ידי ישראל, שעם ישראל גוי אחד בארץ. אז על הקדוש ברוך הוא, לכאורה, על הקדוש ברוך הוא זה לא שייך. זה לא רק פה מה שנקרא לכם עכשיו, זה בסעוד מקומות, אבל נקרא מה שכתוב כאן בזוהר. זוהר אומר, שהוא פרשת אמור, תחז בגין דכנסת ישראל אשתה בגלותה, כביכול לא יקרה אחד. ומתי יקרה אחד? בשעת דפקון ישראל מן גלותה. אז נחזור להיות. הוא יש. יש מה ישראל, השם, לא כן הוא השם, אחד אמיתי, וביגו אחד בארץ אמיתי. וכנסת ישראל עד רק להתראה, לזדף קווי קודשא ברוחו. העדה הוא דכתיב, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ודה בלודה לא יקרה אחד. טוב, אני אסיים עכשיו באיזה פסקה קטנה של הרב קוק. וזהו. זה פסקה מכסר ראייה א', עמוד שני את זה. צריך אדם להיות מחובר, אני אקרא את זה מהר. צריך אדם להיות מחובר תמיד עם תמצית הטוב האלוקי המקושר בשורש הנשמה של כנסת ישראל כולה. ובזה הוא זוכה לתשובה. כי תמיד יגלו נגד עיניו גרעונותיו וחטאיו. שנובעים ממקור התנקרות שהתנקר לאומה האלוקית שהיא צוח וצבו ומקור כל הטוב שלו. אל יבעל מלהיות מחובר עם שורש נשמת האומה כולה, אף על פי שבהסתעפות הענפים הפרטיים נמצאו גם כרשעים וגסים. אין זה מגרע במאומה את האור הטוב האלוקי שכללותה. וניצוץ נשמת אלוהה שרויו גם בכל הנפשות הפרטיות היותר נפולות. ומתוך שכנסת ישראל חובקת בקרבה את הטוב האלוקי, לא רק לעצמקים לכל העולם, ליקום כולו, הרי הוא בא מתוך הדבקות עזה, בתוכיות נשמת האומה, לדבקות באלוקים חיים. בפי ההכרה האלוקית, המלאה כל, וראש חינה שורה עליה בכל הדרה, שנזכה באמת להיות מחוברים לכל האומה כולה, הקדושה והטוב.